לפני 30 יום אמא שלי הלכה לעולמה, וב-30 יום האלה הפרידה ממנה, אני התחלתי עם הפרידה מהבית. Il y a un mois que ma mère nous a quittés, et dans ce mois-là, on parle le fait de se séparer de ma mère, on parle aussi de ילדה לפני 96 שנה, שהוריה גרו כבר בדירה הזאת. וחוץ משתי תקופות קצרות, אחת שלא ברצון ואחת שכן ברצון, שהיא לא הייתה גרה שם, ויש רצף של שנים באותו בית, לא שלנו, בשכירות, אבל ma mère a vécu toute sa vie dans cette maison, toute de 96 ans, à part deux périodes, contre son gré et une. Une contre son gré et une par plein gré, mais en réalité, elle a toute sa vie, tous ses 96 ans, elle était dans cette maison qui n'est pas à nous, qui était en location. Et maintenant, il va falloir se séparer de cette maison. Pour nous, on n'a pas, moi et mes frères, on n'a pas connu d'autre chose, jusqu'à qu'on se marie, mais אחי, אחותי ואני לא, גרנו שם תמיד, זה היה בית מהזו מתמיד, למרות שהוא לא היה שם. כשעברנו על הדברים, גילינו הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד הפתעות. Comme on commençait à ranger les affaires, on a découvert beaucoup de choses prenantes. Je voudrais quand même rajouter qu'à part être notre maison, c'était la maison de toute la famille quand même. C'est la maison. Là maintenant je parle de ma mère. Alors c'est vrai, cette maison, mes grands-parents aussi habitaient là-bas, mais je ne les ai pas connus. C'est pas ça que je te parle. Et mon oncle et ma tante aussi habitaient là-bas. Je te parle, je te dis que ta mère a fait en sorte. Elle a fait en sorte que cette maison soit le pilier de toute la famille. C'est ça que je veux dire, c'est pas זה בשלב הבא. ok, d'accord. אנחנו ידענו שאמא לא מספרת. היא לא מספרת על מה שקרה בשואה, רמזים, פה מילה פה, אבל מהלכים לא ידענו. אבל עד כמה היא לא סיפרה, עכשיו רק גילינו. On a toujours su que notre mère ne parlait pas, ne racontait, elle parlait beaucoup, mais pas de la période de la guerre, pas de ce qui est arrivé, etc. Par-ci, par-là, on savait qu'il y avait un mot par-ci, un mot par-là, mais c'est que maintenant, dans ces 2 semaines que j'ai passées à Paris, ces quelques jours, qu'on a découvert à quel point elle ne nous racontait rien. Elle a tout gardé. אמא שלי שמרה על הכל. מצאנו דברים שפשוט אי אפשר להעלות על הדעת, מכתבים של ההורים שלה ביניהם. לא ידענו שקיים. On a trouvé entre autres qu'on n'imaginait même pas que ça existait. Par exemple, des lettres entre ses parents, entre mon grand-père et ma grand-mère. Entre autres, où notre grand-père engueule ma mère parce qu'elle ne se comporte pas bien. בין היתר יש מכתבים שסבא כותב וכועס על אמא שלי בגלל שהיא לא התנהלה כהוגן. היא הייתה... אתה מנסור. לא, היא הכירה בזה. הכירה בזה. תמונות, צילומים. בין היתר מצאנו אלבום שהיא הכינה אותו בשנת 2000, ב-23 שנה, כבר לא הייתה צעירה. והיא מסבירה שהיא מכינה, שהיא מצאה כל מיני תמונות של... כשהיא רצתה להכין את מה שיקרה אחרי שהיא תלך, לחסוך עבודה לילדים שלה, אז היא לקחה תמונות של... היא מצאה כל מיני תמונות של אמא שלה, מגיל 14,
עשתה מזה אלבום שלם, שמגיל 14 עד שסבי הופיע כארוס של אמא שלי, של סבתא שלי, והכל משודר לפי זה, וכתבה תאריך, לא ידענו שהתקיים. L'une des choses qu'on a retrouvées, c'est un album de photos que maman a préparé en l'an 2000, donc elle n'était pas très jeune déjà, des photos de sa mère, depuis l'âge de 14 ans, jusqu'à que mon grand-père apparaisse comme fiancé, comme le fiancé. Elle a marqué qu'elle a fait ça. Il y a une lettre entière, où elle explique, elle a fait ça pour que les enfants n'aient pas de travail. Elle aurait pu nous dire qu'il y a un album, vous le verrez plus tard. Non, elle ne me dit rien. Quoi? Elle n'en a jamais parlé. Jamais, pas la moitié d'un quart de mot. Et je voudrais vous lire quelque chose des choses qui m'ont... Enfin, une petite brochure que j'ai trouvée avec les vocabulaires. Claudine Nard. Ça devait être un carnet qu'elle avait à l'école, au lycée Victor Bébé. Mais il n'y a pas de vocabulaire dedans. Nous, il n'y a pas. Et à l'envers, si on le prend à l'envers, il y a des vers. Des sortes de poèmes. comment elle en parle. אחד הדברים, הדבר שאולי הכי ריגש אותי, הכי טלטל אותי, זה היה למצוא את הפנקס הקטן הזה, שכתוב קלודין נאר, שם הנעורים של אמא שלי, כתוב אוצר מילים. פותחים אותו, אין אוצר מילים, אין שום מילות. אבל כשהופכים את זה, פתאום יש דברים כתובים. והנה מה היא כותבת. אז יש את הדברים שהיא כתבה, אז תכף נראה מתי, ויש דברים שאחרי עשרות שנים היא רשמה. ואבסולוטement, מה? כן, אתה חודש, שנה, זה vers absolument exécrable, que je conserve car il traduit ma colère et ma peine. Je m'en servirai, si je peux, écrire pour mes enfants et mes petits-enfants le récit de ma guerre. חרוזים, זוועתיים לחלוטין, שאני שומרת עליהם כי הם מתרגמים את כעסי ואת עיצבוני. אני אשתמש בהם אם יום אחד אכתוב עבור ילדיי ונכדיי הסיפור של המלחמה שלי. זה הראשון. ואני אקריא שלושה כיוונים שונים. הראשון, פברואר 45, le premier, février 45. Février 45, ma mère n'a pas encore 18 ans, la guerre n'est pas finie, Paris est libéré, pas toute la France encore, Auschwitz était libéré, mais on ne le savait pas encore, on ne savait pas ce qui s'était passé encore, mais c'est comme ça. Je n'oublierai jamais cette longue nuit d'horreur. Mon père et ma mère nous furent arrachés. Cette lugubre nuit où des hommes sans cœur, lâchement froidement, vinrent pour nous chercher. Je n'oublierai jamais ces coups à notre porte, tandis que mes parents, qui voulaient nous sauver, cherchaient à gagner du temps et de la sorte, malgré la Gestapo, nous pûmes nous échapper. Elle parle de la Gestapo, elle ne devait pas encore savoir que ce n'était pas que la Gestapo, il n'y avait que la police française là-bas. Enfin, la peur c'est la même. Je te salue maman, toi qui voulais partir seule afin de sauver ton mari et tes enfants. Je te salue mon papa, qui ne voulait pas abandonner ta femme dans ses enfants. Je n'oublierai jamais votre confiant courage, vous partiez tête haute, soumis à votre sort. Mais laisser seul au monde 3 enfants de votre âge fut peut-être pour vous plus dur que la mort. Je n'oublierai jamais
je ne peux pardonner. Mais vous ne souffrez pas. Mais vous ne souffrez pas, oh mes parents, enfin, de toutes ces chances, je jure de vous venger. Si ce n'est aujourd'hui, ce sera demain. Et en bas, elle écrit beaucoup plus tard, je demande une vengeance et je ne l'obtiens pas. עכשיו אני אקרא את זה בעברית. je traduis לעולם לא אשכח את ליל הזוועות הארוך הזה, שבו אבי ואמי נעקרו מאיתנו. הלילה הקודם הזה שבו אנשים חסרי לב ובוגדנות וקרירות באו לתפוס אותנו. לעולם לא אשכח את המהלומות האלה בדלת, בזמן שהורינו שרצו להצילנו חיפשו דרך להעביר זמן. וכן, למרות הגסטאפו, הצלחנו להימלט. בהערת אגב, אם מדברת על הגסטאפו, רק המשטרה הצרפתית, כנראה שהיא עוד לא ידעה שזה רק הצרפתים שהיו שם. אבל אותו, זה היה... הם מזיקים לא פחות מהגסטאפו. וכן, למרות, אני מצדיע לך, אמא שרצית ללכת לבד, כדי להציל את אישך ואת ילדיי. אני מצדיע לך, אבא, שלא רצית לברוח, שלא נטשת את אשתך ברגעים האלה. לעולם לא אשכח את האומץ שלכם ובביטחונכם. הלכתם בראש מורם כנועים לגורלכם. אבל להותיר לבדם בעולם 3 ילדים בגילנו, היה אולי קשה לכם יותר מן העולם. לעולם לא אשכח, איני יכולה לסלוח. איסוריכם או הוריי אינם לשווא. על כל איסוריכם אני אשבע, אנקום את נקמתכם. אם לא היום, זה יהיה מחר. ובשולי העמוד היא הוסיפה, אחרי שנים, אני מבקשת נקמה, אך לא יקבל אותה. אך לא יקבל אותה, היא לא השיגה את הנקמה. זה לא היותר קשה והיותר מזעזע. שיר אחר, un autre poème qu'elle écrit, c'est en réponse des vers d'Yvette. Ça continue ? En réponse à quoi ? Des vers d'Yvette. Yvette Acklin. Où elle s'apitoyait sur la malédiction qui pèse sur Israël. Oui, c'est vrai, nous avons souffert. Nous souffrons depuis bien longtemps. Dressés par une main de fer, nous irons quand même de l'avant. Nous ne veut pas souvent de toi, nous n'avons pas parfois de pain, mais l'Éternel est notre roi. Nous acceptons notre destin si à Dieu nous avons déplu, longtemps encore nous souffrirons, mais malgré nos humiliations, nous resterons le peuple de Dieu. Vous pouvez nous assassiner, 1 contre 10, 1 contre 100. Vous pouvez vous illusionner, vous tous, et vous croyez puissants. Ici-bas, sur terre, tout passe. Tous ceux qui nous persécutent avec fureur, avec audace, aujourd'hui, ne sont que poussière. Sarrasins, Égyptiens, Romains, aujourd'hui, vous n'existez plus. Et d'autres suivront demain. Il restera le monde de Dieu. C'est super bien écrit, mais tu n'entends pas la musique quand tu le dis. Je suis plus habitué à parler français. 50 ans, שיר אחר שהיא כותבת, אמא שלי היה לה נטייה, היחס שלה לבורא עולם, מה שהיה מוחצן היה, שאומרת, הקדוש ברוך הוא לא קיים, אבל אני כועסת עליו. כלומר, תמיד הייתה, הבית היה בית יהודי ולכל דבר בעניין, אבל היה מין מרד מול הקדוש ברוך הוא. והשיר הזה, פשוט לא האמנתי היא כותבת תשובה לאיבט בדודתה, אחרי שהיא כתבה, שהיא כוננה על הקללה הרובצת על עם ישראל. כן, נכון, סבבה. אנו סובלים זה זמן רב, מרוסקים על ידי יד ברזל. ניצל עליו הכל קדימה.
לעתים קרובות אין עלינו גב, לפעמים אין לנו לחם, אבל הקדוש ברוך הוא מלכנו. אנחנו מקבלים את גורלנו, זמן רב עוד נסבול, אך למרות השפלותינו אנחנו נשארים עם העם הנבחר. אתם יכולים לרצוח אותנו, 1 נגד 10, 1 נגד 10, 1 נגד 100, אתם יכולים לשלוט לעצמכם, אתם כולכם שחושבים שאתם חזקים, כאן למטה על כדור הארץ הכל עובר. כל אלה שחטפו אותנו בזעם ובתעוזה היום אינם, כי אם אבק בלבד. חבלים, יוונים, רומאים, היום אינם קיימים יותר. אחרים יבואו מחר, יוותר העם הנבחר. זה מרץ 45, זה עדיין לא בת 18. אז מכאן שכנראה שהכעס שלה על הקדוש ברוך הוא לא היה כזה. זה קצת יותר קליל. Un petit peu de façon, quelque chose, le dernier poème qu'il y a dans cette brochure, de septembre 45. Un grand silence dans la classe. Parfois, une voix un peu lourde, le professeur dit des formules. J'entends atomes ou molécules. Oh, physique, chimie, examen. Chacun s'endort sur sa table. Le tableau, noir, bas et ennui. Notre esprit très loin s'est enfui. Les chiffres vont tout de travers. Et moi, je fais des mauvais vers. Je fais des mauvais vers. Voilà, c'est pas encore. C'est très vert à moi. ויש שיר יותר קליל שהיא כתבה כמה חודשים אחרי זה, וזה האחרון שבחותמת הזאת, בספטמבר 45. שקט מוחלט בכיתה. לפעמים כל לאה במקצת, וכל לאה במקצת, המורה אומר נוסחאות. אני שומעת אטום, מולקולה, או פיזיקה, כימיה, מתוארים. כל אחד נקדם על שולחנו. הלוח מפהק מרוב שעמום, ובכן מלמחקים ככה, מספרים רצים לכל הכיוונים, ואני כותבת חפוזים מובנים. מי תרגם? לא יודע. היא כתבה? מה? כן, בוודאי. לאמא היה חוש הומור מאוד חד. אבל לא תגידו שזה חוש הומור, לפעמים אנשים חושבים שזה ככה אני מתכוון. אבל טוב, לא הולך עליו. Je dis que maman avait un humour très aiguisé. Et que des fois des gens ne comprenaient pas que c'était de l'humour, ils croyaient que vraiment elle se comportait comme ça. Mais elle avait beaucoup d'humour. Et surtout de l'autodérision. אנחנו לא סיימנו לפרק את הבית, אבל יש עוד עבודה. אבל עכשיו, באמת, אנחנו, אחים שלי ואני מתחילים להכיר את אמא שלנו. כל הדברים שהיא הסתירה, היא דאגה שאנחנו נגלה את זה יום אחד. היא יכלה למחוק את הכל, היא שמרה על הכל. Maintenant que maman est partie, on doit finir de vider l'appartement, de classer les choses. Et on va commencer à connaître des choses que maman nous a jamais dit, qu'on n'a jamais su, mais qu'elle voulait qu'on le sache, parce qu'elle a tout gardé. Si elle voulait effacer, elle aurait jeté. Donc c'est sûr qu'elle voulait qu'on le retrouve. Vous savez curieux. Vous savez curieux. Elle savait qu'on était ses enfants. Voilà. Ça, pas tellement. Non, on a tous beaucoup lu, pas en tant qu'elle, mais c'est des choses qui sont passées sans avoir à parler. La lecture, la connaissance, ça doit être le centre de l'éducation. איך ממשיכים מכאן אני לא יודע. נראה, נלמד על אמא שלנו יותר. דרך אגב, גם דברים של אבא שלי מצאנו. וכמו ורונית, היא
הדגישה זה שהבית הזה לא היה רק בית שלנו. כתבתי על זה המצבה, שאימא שלנו הייתה עמוד התווך של המשפחה המורחבת. בילדותנו, כשאנו ילדים נערים, כמעט כל אירוע משפחתי היה אצלנו בבית. באופן... כמעט כל אירוע היה אצלנו בבית. באופן טבעי, זה לא שהיא דרשה של זה, אבל זה היה טבעי. כשעושים משהו, הולכים לקלודים, לא באמת. J'espère qu'on va être à la hauteur de ce qu'elle a fait. Je disais que, comme Véronique on a commencé à parler, sur la pierre tombale, j'ai écrit, une chose que j'ai écrit sur le moment, c'était le pilier central de la famille élargie. À peu près toutes les fêtes, qu'il y a eu de notre enfance, de l'adolescence et les jeunes adultes, c'était chez Claudie Ruben. C'était chez nous à Rue-Suffrède, à la maison. De façon naturelle, c'était normal qu'on faisait les choses chez Claudie. Ça sort quoi? À Rue-Suffrède. On ne disait pas, on va chez Claudie Ruben. On va à Rue-Suffrède, et chaque chose dans la vie a sa fin. Et après une très longue vie, beaucoup de péripéties, elle repose maintenant au sud de son mari, à Jérusalem. C'est eux qui l'avaient demandé. Nous on voulait, les enfants voulaient. Même un peu hésité, mais alors elle a dit ce qu'elle voulait. אני מבקש עכשיו ממורי ורבי, ידידי